המטרה לא נפגעה. הפגז לא עשה שום נזק. הפגז לא עשה שום נזק. נראה שהחתנו. המטרה לא סופגה נזק. לא הצלחנו לקלוע. הארטילריה מוכנה. הארטילריה בעמדה. צוות הרובים מוכן. לכוון למקום שלי. לכוון לגריד הזה. מבקש מתח עליי. אנחנו זקוקים לתמיכה ארטילרית. מבקשים אש ארטילרית. ארטילריה התייחסות לרשת. צוות הרובים לא מוכן. אנחנו עדיין לא מוכנים. עדיין לא. קיבלתי, נאשר אש. קיבלתי, אש. קיבלתי, ארטילריה, אש. האויב מתכונן למתח אש ארטילרית. האויב מתכונן לראות מתח על הריבוע שלנו. קדימה, לזוז. הגזרה שלנו תחת מתח אש ארטילרית. טעון. מוכן לפתוח באש. התותח טעון. מוכן. הטען הלום. הטען איבד הכרה. הטען הלום. הטען איבד הכרה. הטען נפצע. הטען נפצע. המפקד הלום. המפקד איבד הכרה. המפקד הלום. המפקד איבד הכרה. המפקד נפצע. המפקד נפצע. פגעתי בו. כן, פגיעה. מגיע לו. על המטרה. לאט נהג. לאט נהג. הנהג הלום. הנהג איבד הכרה. הנהג הלום. הנהג איבד הכרה. הנהג חזר לעניינים. הנהג נפצע. הנהג נפצע. תא המנוע נפגע. המנוע נהרס. המנוע התקלקל. אנחנו לא יכולים לזוז. המנוע התקלקל. האש כומתה. קיבינו את האש. אנחנו עולים באש. אש בתא הלחימה. אש בתא המנוע. יש חור במיכל הדלק. המקלען הלום. המקלען איבד הכרה. המקלען הלום. המקלען איבד הכרה. המקלען נפצע. המקלען נפצע. המקלען נפצע. הנעת כוונת רוחבית נפגעה. לנטוש. צחל שמאלי נהרס. אנחנו לא יכולים לזוז. לטעון חודר שריון. לטעון פגז חד שין. לטעון פגז חד שין. לטעון פגז חד שין. לטעון חד שין APCR. לטעון חד שין מנעל. לטעון חד שין מנעל. לטעון חד שין מנעל. לטעון פגז חד שין מנעל. לטעון פגז חד שין מנעל. לטעון פגז חד שין מנעל. לטעון מיכל. לטעון מיכל. לטעון מיכל. לטעון פרגמנטציה. לטעון חנם. לטעון חנם. לטעון חנם. לטעון חנם. לטעון פגז חלול. לטעון מטען חלול. לטעון מאיך. לטעון מאיך. לטעון מאיך. לטעון טיל. לטעון טיל. לטעון טיל. לטעון עשן. לטעון עשן. לטעון עשן. לטעון. לטעון את זה. מוכן. המקלען מפעיל הרדיו הלום. המקלען מפעיל הרדיו איבד הכרה. המקלען מפעיל הרדיו הלום. המקלען מפעיל הרדיו איבד הכרה. המקלען מפעיל הרדיו נפצע. המקלען מפעיל הרדיו נפצע. הטנק שלנו ספג מכה. הטנק שלנו נפגע. הטנק שלנו חטף פגיעה. הם חוררו את הטנק שלנו. הטנק שלנו חטף מהלומה. הטנק שלנו נפגע. הטנק שלנו חטף פגיעה. הם קדחו חור בטנק שלנו. הרדיאטור נפגע. טוען. טעינה בעיצומה. מכין. זחל ימני נהרס. אנחנו לא יכולים לזוז. ייצרו עכשיו. ייצרו עכשיו. ייצרו עכשיו. נזק מאחור. נזק מלפנים. נזק משמאל. נזק מימין. המטרה הבאה. הטנק של האויב הושמד. האויב הושמד. פגעתי. המטרה הושמדה. קיבלתי. אני רואה את המטרה. עוקב אחרי המטרה. המטרה הותרה. ציוד הרמה נפגע. הנשק נפגע. הנשק הושמד.